חברים, שנייה לפני שמתחיל הסרטון, הרבה ממכם שואלים אותי לאן נעלמתי עם השידורים. התחלתי לשדר בטוויץ', קישור יהיה למטה, וגם פה יופיע הטוויץ' שלי על המסך. מאוד מאוד פשוט, כמו היוטיוב, תמיר לוי 15 בטוויץ', אני מקווה מאוד לראות אתכם בשידורים שם. אוהב אתכם מאוד ותהנו מהסרטון, חברים. מה קורה חברים, ברוכים הבאים לסרטון חדש בערוץ שלי. בסרטון של היום אני אעשה משהו שביקשתם ממני מלא זמן, וזה יהיה דירוג קבוצות אבל בסגנון שונה. את הדירוג שעשיתי עם ארז אני אשאיר לסרטונים שלי עם ארז. הדירוג של היום יהיה טיפה שונה. כל מי שרוצה להשתתף בסרטון הזה או בסרטונים הבאים של הדירוגי קבוצות, השארתי לכם פה מה כתבתי בקהילה, תעקבו אחרי כל ההוראות האלה. אני אשאיר לינק גם בקהילה שתסתכלו, תעשו לייק או משהו כדי להמשיך הלאה את הדירוג הזה. אבל הפעם אני יודע שהרבה מאוד זמן לא ביקשתי את זה, אני רוצה לסרטון הזה 1500 לייקים לחלק 2. אני בטוח שאתם יכולים לעשות את זה, מקווה מאוד שתעשו את זה. ומי שעדיין לא נרשם לערוץ שלי, אני מקווה מאוד שירשמו לערוץ, תנו בלייק ותשתפו לאנשים אחרים כדי שאני אוכל להתפתח למקומות אחרים. אוהב אתכם מאוד ויאללה בואו נתחיל. עכשיו איך אני עושה את זה הפעם, תשימו לב איך אני עושה את זה הפעם. כמובן ששולחים לי פה ים הודעות, אני אעשה את זה בדרך כלל דרך האינסטגרם, ואנחנו נעבור על הקבוצות ונגיד פשוט מה אני יכול לשפר וכאלה, ולא בקטע של לעקוץ ולרדת, זה לא יהיה, זה לא הסגנון הזה, משהו אחר. גם הזה של ארז שעשינו עם ארז לא היה בקטע של הקיצות וכאלה, אבל אנשים חושבים שכן וזה לא. עכשיו בואו נתחיל, יש לי פה את ניתאי, זה הראשון. מה הוא אומר שיש לו פה? אוקיי, תודה נסיר את זה, עוקב אחריך, אוקיי, חוות דעת. אני בסוני ויש לי 150 אלף בצד, אני המון שלך, אוקיי, סבבה. 150 אלף בצד ואתה בסוני. טוב, מה שאני הייתי עושה, אני לא יודע, בלנה זה אנטרייד? הוא לא אמר לי. טוב, אני חושב שבלנה זה מהפריים, מהחבילה של הפריים. מה שאני הייתי עושה זה מביא את בן ידר ה-85. זה נראה לי הכי דחוף. אם אתה מסתדר עם סיסוקו תשאיר אותו, אם לא תביא פוגבה עליו. או על, תביא פוגבה על סיסוקו, זה מה שאני הייתי עושה, ושוער, שוער תשים דר שטגן, זה מה שאני הייתי עושה. סבבה המלך, תצליח. מה יש לתומר? יש לי 50 אלף בצד ואני באקסבוק. אוקיי, 50 אלף בצד, מי אני מביא ב-50 אלף בצד הדבר הזה? זה כל אלה הטריידים. אוקיי, שינוי מאוד פשוט. במקום לנגלט הייתי שם ורן, וזה מה שהייתי עושה כרגע, כן, זה מה שהייתי עושה כרגע בתקציב הזה, ב-50 אלף כמו שאתה אומר, הייתי שם ורן על לאנגלי, זה נראה לי דחוף מאוד. ליד. יש שם מיליון לפוסט שהעלית בקהילה, נודע בלי קשר, אתה שחקן טוב. אוקיי, קונסולה, סוני 4, זאת הקבוצה שלו. טוב, אני יודע שמגיעים לנסות שחקנים וכאלה, אבל המטרה בסופו של דבר זה לנצח. במקום בייל הייתי שם, מי הייתי שם שם? אני לא יודע אם מסי שיף שלו אנטרייד או לא, אבל אני הייתי שם את מסי ה-96, חוסך טיפה כסף ושם אותו באגף, ובאמצע במקום הדיונג הזה הייתי מביא, וואו זה לא קל, לא קל בכלל, לא במקום דיונג, במקום המסי הזה, כי הייתי מוכר את בייל, שם אפילו ורן רגיל שיהיה עוד כסף, ואולי מביא אולי קרויף. הייתי שם קרויף, קרויף מידל או קרויף בייבי, זה מה שאני הייתי מביא במקום השינויים האלה. אז הייתי שם פה מסי 96 וקרויף באמצע, סבבה? מקווה שזה יעזור לך. אוקיי, בוא נראה את הקבוצה הזאת, מלך, בוא נראה, זאת הקבוצה ויש לי 200 אלף בצד, קונסולה אקסבוקס, אוקיי, 200 בצד. יואו, אוזיל הזה מיותר רצח. מי הכי פחות טוב פה? אוזיל, אוזיל ממש גרוע, אני יודע שהוא עושה אותו מאנטרייד אבל הוא ממש גרוע. 200 בצד. הייתי חוסך טיפה ובמקום אוזיל מביא את מאנה ה-89 האינפורם, זה מה שאני הייתי עושה. סבבה? אני מקווה מאוד שזה עזר לך. וכל השאר הם עוד סבבה, אם אתה מסתדר איתם ועוד איך לשחק איתם אז זה בסדר. אבל אני הייתי מביא פה את מאנה 89, בוא נראה כמה הוא עולה רגע, מאנה? כן, זה מה שאני הייתי עושה, יש לו 200 בצד, אפשר לחסוך עוד 100. אני הייתי בינתיים מביא את מאנה אפילו, כן, זה מה שאני הייתי עושה, הייתי מביא את מאנה. זה הקבוצה שאני משחק, 4-2-3-1 ויש לי עוד 100 אלף בצד. אוקיי, 4-2-3-1, הוא הולך לפה, הוא הולך לשם, 100 אלף בצד. מי הייתי משנה פה ב-100 אלף בצד? רגע, איך הוא עושה את זה? 4-2-3-1, בטח
מחז קם, או בוטרגניו קם, לא יודע איך הוא עושה את זה, בוטרגניו חלוץ, סאנה ודניאל ג'יימס אגפים, אמצע בטח מה הוא עושה, קנטה וטונלי, ודייביס, בארין, הירו ובואטנג, זה ככה הוא משחק. כמה ממש יש לו בצד? יש לי 100,000 בצד. וואי, האמת שב-100,000 אי אפשר לעשות כל כך הרבה בקבוצה הזאת, היא די טובה. תחסוך עוד אחי ותביא. יש פה כמה לשמונה. אני הייתי מביא מנה כלשהו לאגף במקום דניאל ג'יימס. זה מה שאני הייתי עושה. גם ככה לשמונה אז גם הוא יהיה בלי כימיה כל כך. הייתי מביא מנה ה-90 לאגף, חוסך טיפה. כל השאר אין כל כך מה לשנות, סבבה, אני מקווה שזה עזר לך. והבלם, אם אתה מסתדר עם פרננדו אירו, סבבה, כי הוא אנטרייד, גם אם הוא יצא לך מאיפשהו, סבבה, אבל אני הייתי מביא בלם אחר. מי משתלב פה? צרפתי עם גרמני, בלם אייקון. זה הרבה כסף אבל. וואי, קשה. מי מקבל? מישהו מקבל פה לינק ירוק. מעניין. לא, על זה אני תקוע, כי אין לך מספיק כסף, אבל סבבה, מה שאמרתי לך, תביא את מנה בינתיים, זה מה שאני הייתי עושה. מה זה? אקסבוקס, תקציב 750, לא כולל טריידים. אנטריידים, כאילו, בטח הוא התכוון. כולם חוץ מבייל ובייל גריזמן, אמבפה ודאגלס קוסטה. אוקיי, בייל וגריזמן לא אנטריידים. בייל וגריזמן לא אנטריידים. אוקיי, זה מעניין. דאגלס קוסטה אנטרייד? גם דאגלס קוסטה לא אנטרייד. בטח דאגלס הוא רצה לנסות. אתה רוצה משהו מעניין? אני הייתי מביא את רונלדו האינפורם שם במקום דאגלס. זה מה שאני הייתי עושה. הייתי מביא מסי במקום בייל. מסי, מסי 96. יש כסף. ובמקום גריזמן הייתי מביא את... מי הייתי מביא לשם? שווה ניסיון. אתה יודע מה? אפילו הייתי מביא מסי רגיל, או דמבלה רגיל, או משהו כזה, ומנסה איזה קרויף. זה מה שאני הייתי עושה. במקום הקבוצה הזאת. יש קבוצה באמת מגניבה, באמת מגניבה, אבל זה מה שאני הייתי עושה. מסי. אפילו מסי רגיל, אתה יודע מה? וקרויף בייבי או משהו. זה עדיף על מה שיש פה, אבל קבוצה ממש מגניבה. ורונלדו באגף כמובן, כאילו, במקום דאגלס. מקווה שזה עזר לך. היי תמיר, רציתי לשתף בסרטון, אני עוקב ועושה לייקים ורואה את כל הלב בסרטון. מתור המשחק אני משחק 4-1-4-1, לקחתי השראה מסרטון של לימי, מגניב. ואם לא עובר ל-4-2-3-1, פרשים וחמישי, יהיה 150,000, הוא לא אמר לי קונסולה אבל. אינגיים, וואו, עשה לי את האינגיים, מגניב. 150,000 בצד ואני לא יודע איזה קונסולה, זה באסה. וואו, הטל הזה ממש טוב, מישהו במקום סיפריאן אתה צריך פה, מישהו במקום סיפריאן. 150,000 לקשר. קשר במקום סיפריה, לא, לא קל. ללה גם, איזה מבאס עם ללה... מה זה, ללה כאילו הולך לימין, מנדי לשמאל, רמוס ורמוס בלם, כאילו. וואו, הרבה בלי כימיה אבל. קנטה, תביא קנטה על סיפריאן. סבבה? זה מה שאני הייתי עושה. תביא את קנטה על סיפריאן, ותחליף בין... תחליף בין בקיוקו לסיפריאן ושים פה קנטה. אוקיי, יוסי. עשיתי לך עוקב בטוויץ' ביוטיוב באינסטגרם אחריך שנים כבר, וואו איזה כיף. לא אמרת לי כמה בצד, אבל כאילו אני רואה 300,000, אבל לא בכללי, תגיד לי כמה בצד. טוב, אני לא יודע אבל אם... כאילו ונדרסר לא אנטריד נראה לי, אז פשוט תביא את ה-89 שלו. כמה הפרש, כמה מתפנה לי פה. תראו כמה אני באמת רוצה לעזור. אני לא יודע אם הוא אנטריד או לא. 760, וכמה 89? זה כבר 200,000 שיש לי. זה עוד 200,000. 200,000, מה אנחנו עושים עם 200,000? יו, אין כל כך מה לשנות בתקציב. קבוצה ממש נכונה, כאילו, ממש טובה לתקציב. לוקאס טוב. שאלה של מה אתה מעדיף? אתה מעדיף לוקאס או מנה 91? לדעתי מנה טיפה יותר טוב ממנו, אפילו שהוא בלי כימיה. ואני הייתי מביא את מנה. מנה 91 שם לאגף. כן, אין יותר מה לעשות. אין יותר מה לעשות. תביא את מנה 91 על לוקאס. כאילו, היא... ממש נכונה לתקציב, צעדים הבאים שהייתי עושה זה אמבפה 91. באמצע, אם אתה מסתדר עם סם ובקיוקו אל תשנה. ובלמים אחרים, אולי משדרג את ון דייק לגרסאות אחרות שלו. ריו, אם אתה אוהב אותו ומסתדר, תשאיר אותו ככה, אם לא תחפש להביא את הפריים שלו. אבל קבוצה ממש נכונה לתקציב, יפה מאוד אחי, יפה מאוד. אוקיי, קונסול הסוני, מחיר אם אני אוכל את כל השחקנים, 400, אני הולך להביא מלדיני מהסוואפ. אנטרייד, סמדו, בן ידר, למר, ונדרסר, רנטו, בלנק, פררה, בקיוקו. זאת אומרת שאין לך פה אמבפה.
ישר זה בא לי מול הפנים. פשוט תביא את אמבפה רגיל, הוא יותר טוב מאקונה נראה לי, אקונה יותר טוב ממנו. תביא פה את אמבפה רגיל, גם ניימר מאוד חסר פה, על... תביא את ניימר הוא ממש חובה, במקום קורנט, אפילו תזיז את למר לצד שני, תשים למר, גם אם זה יפגע בכימיה, כנראה, אני שם לב, זה כנראה יפגע בכימיה, אבל תשים למר צד שני, ניימר חייב להגיע, ו... אמבפה. זה הקבוצה, אני שחקן בסוני 300,000 בצד, מי שבווי אנטרייד, אוקיי. מי שבווי אנטרייד, 300,000 בצד. 300,000 בצד, מגן ימני אחר בטוח יש. אותו, הוא בטח חשוב לו שהוא יהיה אנטרייד. 300,000 בצד, השאלה אם יש לו אנטריידים לעשות את בואטנג. השדרוג הבא שאני הייתי עושה זה האתגר של בואטנג ודני דה קוסטה. זה מה שאני הייתי עושה בקבוצה שלך, סבבה אחי? זה השיפורים שאני הייתי מנסה לעשות. אבל קבוצה ממש נחמדה, באמת נחמדה, היא בסדר גמור לתקציב שלך. 600K בצד, 60 סליחה, לא... אוקיי, אני הייתי מביא רוברטסון אחר. רוברטסון גרסה אחרת שלו, או את ונאלוט. אם הוא עדיין אם אפשר לקנות אותו, כן? אם אפשר לקנות אותו, אני לא זוכר עדיין, אבל אם אפשר לקנות אותו, כן. זה מה שאני הייתי מביא. אבל קבוצה נחמדה מאוד, תנאל. זאת הקבוצה שלי, קונסולה סוני, תקציב בצד 100. אתה יכול בעצם, תביא ורן על מיליטאו וסינגדר שטגן. זה בערך 100-150 יותר, אבל אפשר לך 200K בצד אקס. דיונג, תביא דיונג. דיונג אינפורם, נראה לי שהוא במחיר. על בנגה הזה, הוא עדיף. דיונג, וואי, זה אפילו מפנה לי. דיונג אינפורם הייתי מביא פה על בנגה, עדיף. תביא את דיונג, אני בפלייסטיישן ויש לי 100,000 בצד. אוקיי, 100,000 בצד, לא אומרים לי אנטריידים, אבל אני משתגע מזה. תגידו פעם מה אנטריידים. 100 בצד, האמת שאין כל כך מה לשנות, זה בעיקר להביא מישהו אחר על הבלם, כי פרננדו איירו לא טוב, אני לא יודע אם הוא אנטרייד או לא, אבל הוא לא טוב. לא משנה איזה קם סטייל אתה שם עליו, כאילו, אשכרה עדיף ורן. וואל, זה לחשוב, זה לא קל. 100 זה לא הרבה, צריך לחסוך טיפה יותר. טיפה לעשות יותר טריידים וכאלה, כי הקבוצה היא סבבה בסך הכל, יש לו התקפה טובה וקישור נחמד מאוד, פשוט פרננדו איירו חלש ותביא מיליטאו עליו שיגיע הזמן שלך, תביא מיליטאו ותשנה למערך של 4-3-3-3. זה מה שאני הייתי עושה, כי הקבוצה היא סבבה בהכל, אם אתה מסתדר איתם סבבה לגמרי. אקסבוקס 200,000 בצד. אוקיי, קנסלו, תומורי ונדייק, יפה מאוד, מאנה, חבל שהוא בלי כימיה. אוקיי, כבר זיהיתי את הבעיה, הוא מהאתגר לא טוב. 200,000 בצד כדי להחליף אותו. הוא כאילו קשר עם רוי קין. אני לא יודע אם רוי קין אנטרייד, אני לא יודע. כי אני אגיד לך, הרבה אנשים עושים את זה, נגיד, יש לך פה מאנה טוטי, אני לא יודע גם, אין לי מושג אם הוא אנטרייד או לא, ומצד שני יש לך את הקשר הזה שהוא לא טוב. הוא לא טוב בכלל. 200 בצד, תביא בטגליה עליו. הוא יהיה לך עדיף, הוא גם יהיה על 8 גם ככה, תביא את בטגליה. זהו, זה מה שאני הייתי עושה, בטגליה, ותעדכן אותי על כל השאר עם אנטריידים או לא. אקסבוקס, 100,000. 100,000 בצד. מגן שמאלי אחר, הייתי מביא טלס, פתרנו, טלס 87. טלס 87, ולהוריד את חולית. לא, זהו, רק טלס בינתיים. וזהו חברים, זה הסרטון הראשון שלנו להיום, אל תשכחו לתת בלייק ובסאב, אני מאוד מקווה שתאהבו את זה כי באמת באמת ניסיתי לעזור בשיא הכנות, מקווה מאוד שתאהבו את זה וכל מה שצריך כדי להשתתף הסברתי, זה מופיע פה, אני אשים אפילו עוד קישורים למטה בדסקריפשן ונתראה בסרטונים הבאים, יאללה ביי.